אנחנו... לא, אנחנו ניגש ישר לדברי הסיום של כלת הערב, דוקטור עידנה קופמן. בבקשה. תודה רבה. כמה שאני אוהבת את המקצוע שלנו, ראיתם איך אפשר להסכים על העובדות ולתת פרשנות הפוכה לעובדות. זה מה שיפה. טוב, אני אפתח בתודות, ויש לא מעט כאלה, אף אחד לא ימלט. ראשית, תודה ליוזמי ומארגני יום העיון המעניין, לדעתי, והמרגש הזה, פרופסור אורן סופר ולדוקטור דניס שרביט מהמחלקה לסוציולוגיה, מדע המדינה ותקשורת, ביתי המקצועי ב-25 שנה האחרונות. אני מודה למברכיי